שלום וברכה לכל הצופים ודרך האתר העולמי, ברסלב ישראל. פרשת שבוע, פרשת פנחס. בפנחס בעצם, מה היה עם פנחס? אומרת התורה, פנחס בן אלעזר, בן אהרון הכהן, השיב את חמתי, בקנו את קנאתי בתוכם, ולא חיליתי את בני ישראל בקנאתי, לכן אמור, ענייני נותן לו את בריתי שלו. מה בעצם פנחס עשה? היה את המעשה בפרשה הקודמת, פרשת בלק, שפנחס בא והרג שבט מישראל על פי דעתו לכאורה, ולכאורה אפשר להגיד שאולי הוא עשה את המעשה של הקנאות הזאת מתוך נגיעה אישית. את מי הוא הרג? את זמרי בן סלול, נשיא שבט שמעון. הוא בא והרג אותו ביחד עם האישה המדיינית. הוא לא שאל כלום. כי לא ידעו תשובה מה לעשות עם כזה מקרה. פנחס בן אלעזר בא בתוך קנאותו והוא היה כהן, והיה כל כך הרבה ניסים בזה, והרג אותם. מידע התורה, בקנו את קנאתי בתוכם, המעשה של פנחס היה מעשה לשם שמיים. זאת אומרת, אומרת התורה במיוחד, יש שתי סוגי קנאה. יש לפעמים קנאה שהיא לא מתוך לשם שמיים. יש קנאה שאדם עושה אותה מתוך מניעים אישיים, מתוך קיצוניות יתר, מתוך כל מיני מחשבות כאלה, או קנאה בשני. אבל יש קנאה, דהיינו לקנות לכבוד השם, לבעור לכבוד השם, לעשות את המעשה, זה לשם שמיים. מעידה התורה אצל פנחס, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, בקנו את קנאתי. הוא עשה את הקנאה שלי, הוא עשה את המעשה שלו לשם שמיים. ולכן אומרת התורה, שהוא יהיה אליהו הנביא, הנה הוא נותן לו את בריתי שלום, הוא יקבל את כל השכר בכך. למה? כי זה קנאה לשם שמיים. אז נכון, אנחנו לומדים מהפרשה ואנחנו לומדים מתוך פנחס שקינה זה דבר טוב. אבל יש לפעמים קינה שהיא גם לא לשם שמיים. צריכים שאדם שכשהוא רוצה לבוא להיות קנאי להשם, וקנאי להשם פירושו לעשות את המעשה לכבוד השם. יש לו, עכשיו דוגמה, בוא ניתן דוגמה. אתה עכשיו בבית כנסת, והוא צריך להוכיח מישהו. זאת אומרת, הוא רואה עכשיו מישהו שמדבר, שאסור לדבר לבית הכנסת. והוא עכשיו, בשביל שהוא יכריח אותו, בשביל שהוא יגיד לו אסור לדבר, הוא יצטרך לבזות אותו. אז שיחשוב, יש בזה מציאות, מצד אחד אתה מבזה אותו, אז נכון, אתה מוכיח אותו שלא ידבר. אבל יש מניע לזה. אז יש קינה, נכון, אתה צריך לקנות לכבוד השם. אבל האם הקינה הזאת תוביל לזה שתועיל במעשה שלך? אפילו רבי נחמן מברסלב אמר שצריך להוכיח, אבל לא כל אחד יכול להוכיח, ותלוי לפעמים התוכחה היא יכולה לגרום הפוך מכך. אז לכן אתה יש לך לקנות להשם ינברך, אתה צריך לבדוק אם הקינה הזאת היא מתוך מניע אישי או מתוך מניע להשם ינברך. כי אם הקינה היא לשם שמיים, אם הקינה היא באמת מתוך בהרה, מתוך רצון עצמי, ומתוך, אז לא תצליח בקינה. אבל אם הקינה היא לכבוד השם ינברך, והיא קינה אמיתית כמו שהתורה מעידה על פנחס, אז קינה כזאת היא, זה קנאו את קנאתי בתוכם. קנאה כזאת היא זה קנאה שהיא תצליח. קנאה כזאת היא זה קנאה שהיא תועיל במעשה הזה. כי חשוב שאדם יהיה קנאי איפה שצריך להשם יתברך. וקנאות להשם יתברך זה לא רק להוכיח מישהו. קנאות להשם יתברך זה כשאתה מתנהג בדרכי השם. כשאתה עושה קידוש השם. מה זה קידוש השם? קידוש השם, אז כולם חושבים שקידוש השם זה רק לקדש את השם. אם עכשיו אומרים לך, תשמע, אם לא תעשה ככה, אם תעבור את העבירה הזאת, חף שלום, יהרגו אותך. אז זה נקרא קידוש השם, ודאי. אבל קידוש השם זה גם לחיות על קידוש השם. מה זה לחיות על קידוש השם? לקדש את השם בכל רגע. קידוש השם זה שאתה עצמך, יש לך קושי. קושי לעשות מצוות, קושי להתקרב לשם, ואחוות הבא ומתקרב. אז בעצם אתה עושה קידוש השם. יצחק אבינו מסר את נפשו פעם אחד לעקדה. אבל יעקב אבינו כל שנייה עקד את עצמו. הרי כל פעם שהיה לו ניסיון, משהו עבר יעקב אבינו. עשיו, דינה, יוסף, כל הדברים שהוא עבר. מה הוא עשה? כל פעם הוא רק קינה להשם, הוא התקרב יותר להשם יתברך, הוא רק קידש את שם יתברך, הוא יותר עשה קידוש השם. אז זה נקרא לקדש את השם יתברך. אז באמת אנחנו לומדים מהמסר הזה, מפנחס. נכון שקינה, יש קינה שהיא טובה, וזה קינה כמו פנחס, ולכן התורה גם מעידה עליו, אבל יש גם כן לפעמים שהיא קינה לא טובה. אז מה קינה אמיתית? קינה לשם שמיים. כשאתה יודע שהמניע, שהמעשה הזה לכבוד השם יתברך, לשם שמיים באמת, זה קינה אמיתית. וזה נקרא לחיות על קידוש השם. שהקדוש ברוך הוא יזכה את כל אחד מאיתנו, שנזכה תמיד לחיות רק לשם יתברך, ולקנות לכבוד השם יתברך, ושכל מעשינו יהיה לשם שמיים באמת. שבת שלום וכל טוב.